את זה. אז תקשיבו טוב טוב להוראות שאני אתן לכם עכשיו. ותעשו כל דבר. ולא תגיעו בעונש. אז כל מה שאתם צריכים כאן זה להיות מיומנים ואמיצים ואצילים. עכשיו, ביום הראשון אנו נאמן אתכם קשות. אתם תצטרכו להתרגל לזה. בכל יום אנו נקום ב5 בבוקר ונתאמן עד 10 בלילה. ברור? ובכן, כמו שאמרתי, האימונים לא הולכים להיות קלים בכלל. בכל יום אנו נתחיל בריצה קלה, ממש קלה, של 10,000 קילומטר. ומיד לאחר מכן נעשה ממש קמציץ. קמציץ אומרים? לא חשוב, לא משנה. קמציץ, נגיד וזה של כמה שכיבות צמיחה, ממש קצת. רק לזה 1,000,000. אפילו קצת יותר, לא הרבה. כנ"ל שכיבות צמיחה. אמרתי כבר שכיבות צמיחה? לא. כפיפות, הרמת משקולות וכדומה. יאללה, אז הגיע הזמן ללכת לישון, כי הם יהיו עייפים. אז להתראות ונתראה מחר. יאללה, למיטות. למיטות.